בביצוע במהירות רגילה, שומעים את הקול של ההצלפות כמו בהצלפות שוט. כאן מתבצעת תנועה מהירה אבל מוקרנת במהירות נמוכה, עדיין שומעים את קול ההצלפה. כאן אנחנו יכולים לראות את המסלולים של שתי ידיים מלמעלה למטה. בדו מימד, מסלולי שתי ידיים הנקראים בעיסאי משחק הדגים, דומים לאין יאנג הסיני. צורת התנועה תלויה בתנועה ובכיוון של הצופה. כך רואה את המסלול שיד שמאל הצופה שנמצא במקלט השמש או בעיניים. אם הצופה נמצא למעלה ולא מסתובב יחד עם הגוף, כך הוא רואה את המסלול. ובחזרה לצופה שנמצא בתוך הגוף. בואו נעשה ניסוי קל וקצר. בהתחלה אני מוצא ביד שמאל מכה במהירות מלאה. עכשיו אנחנו רואים איך הצופה החיצוני יראה את המסלול. המסלול ישנה את הצורה בעיני הצופה החיצוני תוך התקדמות התנועה. כאן אני מבצע שלוש פעמים מכה של יד שמאל מלמעלה למטה במהירות רגילה. אותן המכות מוקרנות עכשיו ברבע מהירות. והנה אנחנו רואים שהמודל שלנו מסביר מצוין את השינוי צורת התנועה בעיני הצופה החיצוני. המסקנה היא שמסלולי תנועה טבעית יכולים להשתנות בעיני הצופה החיצוני. אבל כאשר התנועה נצפית על ידי מבצע עצמו, מסלולי התנועה תמיד ישארו משחק הדגים לפי שיטת עיסאי, הדומה לסמל סיני העתיק יין יאנג או טאי ג'י טו. זה הידע מלפני אלפי שנים שנשכח. ידע שמאפשר לנו לנוע באופן טבעי, כמו יקום עצמו.